תמיד צלם שהוא מול מצלמה, זה הפחד שלו. אבל מאחורי המצלמה, אני גיבור. אתה יודע, אני רגיל להיות שם. אני מצלמת למעלה מ-20 שנה. זה התחיל מהפילים. מגיל 12-13 אני ברחתי לצילום. זה היה המפלט שלי. המצלמה הראשונה שלי זה מצלמת פוקט פילים, כמו ספר תורה כזה. בערך מגיל 16? בערך מגיל 6. לזכות אבא שלי שהוא לא פחד לתת לי מצלמה. אני הייתי זה שמצלם בפסטיבלים. צילמתי מגזינים וחדשותיים. צילום אירועים, מסיבות, טבע, אנשים. אנשים. אני מאוד מאוד מחובר למפגשים עם אנשים. עושה כל מיני פרויקטים מיוחדים במוזיקה. צילום עיתונות נראה לי זה היה סוג צילום שהכי נוגע בי. מוצרים, נופים. חגים. דתות. כבר פיתחתי לעצמי איזו הסתכלות שאני ממש מסתכל בפריימים. באופן כללי, ההסתכלות שלי בחיים היא דרך העדשה. אני כל הזמן חושב במוד אומנות. בום, אני רואה פריים, אני רואה צבעים, אני רואה אור. אני רואה דברים בעדשה שלא הייתי רואה במציאות. לתפוס את הרגע הנכון, את הזמן הנכון. הרגעים האלה שאת קולטת שהם היו שם לשנייה אחת והם לא יחזרו. זיכרון. בלי זיכרון אנחנו נאמנים. זה הכלי שלנו להשאיר משהו לעולם הזה ומשהו יפה, משהו שהוא מעביר איזשהו מסר. המצלמה זה כלי. מה אתה רוצה ליצור? רוצה ליצור שקר? רוצה ליצור אמת? כעס, כאוס, מה שאתה רוצה. אני לוקח את העולם, את החיים, ואני יוצר בתוך זה את המציאות שלי. עין נוספת, נקודת מבט שונה על המציאות. זה אמנות, זה בדיוק כמו שצייר לוקח מצייר תמונה של אדם אחר. אני רוצה תמונה מדברת. אני אוהב שאנשים מבקרים אותי, אני אוהב שאנשים באים ממקום קצת אחר, סגנון קצת אחר. היום אני בעיקר מבקר את עצמי. כל עוד הביקורת היא ביקורת בונה, אז אני אקבל באהבה ואפילו דורש את זה. אם הביקורת נעשית בצורה נכונה, זה בונה. זה בור ללא תחתית, שכל הזמן אפשר עוד ללמוד ועוד ללמוד. הכרנו בעיתון במחנה, ואחרי זה אנחנו כבר מכירים 7 שנים. ומצלמים יחד, והכל בזכות הצילום. אנשים אוהבים, זה נורא נורא מחמיא לאנשים להצטלם. כשאני מצלמת בן אדם, אני לפעמים נוגעת בו דרך המצלמה, וזה משהו שקצת קשה להסביר. אני מדבר עם אנשים, זה דיאלוג. זה הצילום.